אוקיי, בסדר. אז שמך אביטל? אביטל תמיד. כן, אתה יכול להגביר אולי או שזה הכי גבוה אצלך? זה הכי חזק שיש לי. הכי חזק. טוב, בסדר. שנייה נבדוק רק את ה... לדעתי זה המיקרופון. אוקיי, טוב, בסדר. אז שמי גלעד, אני באמת על טמפל. היי גלעד. אהלן. ויש לי פה כמה שאלות שאני רוצה לשאול אותך. יאללה, נלך על זה. קודם כל, מה דחף אתכם, אותך בין היתר, לעשות מוזיקה כל כך שונה ממה שעשיתם קודם? בעצם אני חושב שזה ככה החוט המקשר בין כל החברים בלהקה. חוץ מזה שאנחנו חברים טובים המון שנים ומכירים אחד את השני, ככה באמת מהלהקות הקודמות שלנו, שכולם באמת חולקים אהבה מאוד מאוד גדולה למוזיקה באופן כללי, ולא משנה לאיזה מוזיקה, וככה לא יצא לנו להתעסק בזה פשוט ב-20 שנה האחרונות, וכן, כולם מוצאים פה איזה מקום לעשות משהו חדש וניסיוני בשבילם. אוקיי, אבל זה פשוט ככה ספונטני? אתם הכרת... תראה, ההרכב הזה ככה, תחת השם הזה, On Shoulders of Giants, בעצם עידן ואני עושים מוזיקה כבר 7 שנים, אני חושב. התחלנו ב-2007 ושחררנו אלבום אחד, שהיה כזה חצי אלקטרוני אפילו, וגם היה ניסיוני פשוט בשבילנו. ולפני 2 ככה, ממש באיזה ג'ם ספונטני לחלוטין על כלים אקוסטיים של כל החברים הנוכחים בהרכב, פשוט התחיל גלגול חדש של הלהקה. וכן, זה קרה ממש מתוך מקום כזה של נטו כיף לעשות מוזיקה. אוקיי. למה דווקא הקאנטרי? כלומר, כמעט כל מה ששמעתי היה הקאנטרי, אני מסווג נכון? אני חושב שיש... למה דווקא זה הכוונה? איך להגיד, האפיון של הצליל של ההרכב הוא מן הסתם ישר זורק לקאנטרי בגלל הבנדואים והמנדולינה אבל מצד שני, איך להגיד, אני לא חושב שאפשר להגיד שהמוזיקה שאנחנו עושים זה קאנטרי, זאת אומרת, הוא בכל מקרה כבר טוב, אני חושב שיש בזה המון, הרבה מקומות. אוקיי, למה דווקא הז'אנר הזה אבל? מה משך אתכם לשם? אני חושב שאלה הכלים שמשכו אותם. זה פשוט כלים שתמיד רצינו לדעת לנגן עליהם, והלהקה הזאת פשוט נתנה לנו איזה מקום לעשות את זה ככה בצורה שהיא נורא חופשית, ללמוד נגן על כלים חדשים בלי להרגיש מחויבים לשום דבר, ואולי אפילו בגלל שזה גם כל כך רחוק מאיתנו ואין מסביבנו נגנים שמנגנים מעולה על הכלים האלה, אז אין לנו אפילו איזה נקודת השוואה, ואנחנו עושים את זה, איך להגיד, לומדים או ממציאים את הכלים האלה מחדש תוך כדי שאנחנו מגינים עליהם. הבנתי. זהו, זה בעצם החיבור בין הכלים. אז ברמה המוזיקלית, הכלים עצמם עניינו אתכם. כן, לגמרי. אוקיי, והסגנון עצמו פחות חשוב, או שזה ככה, יש לזה איזושהי חשיבות? הסגנון הוא תמיד חשוב, אבל שוב, לא הייתי ישר, איך להגיד, אומר שקאנטרי זה כאילו ההשפעה הראשונה שלנו כשאנחנו הולכים לעשות את זה. זאת אומרת, מנסם וברור שיש הרבה במוזיקה הזאת שקוראים הקאנטרי, שזה לפני עצמו אני חושב עולם מאוד מאוד רחב שמשפיע עלינו, אבל חוץ מזה אני חושב שעוד פעם זה עדיין פאנק, וזה עדיין חצוף כמו פאנק, זה עדיין בועט כמו מטל, זה עדיין, יש בזה הרבה יותר, זאת אומרת, זה קודם כל רוק אנד רול. הבנתי. וכן, אנחנו מנסים לעשות איזה שילוב, אני חושב, של מוזיקה שהיא באמת גם לקחת אולי מהעולם הזה של הפולק את הנושא הזה שזה מוזיקה פשוטה, שכל אחד יכול להרים גיטרה ולנגן. אבל מצד שני, יש שם המון, איך להגיד, אנחנו שומרים על זה מספיק מעניין, אני חושב, כדי שגם ג'אזיסטים יוכלו לשמור על זה ולשמוע את זה ולהגיד, זה קול, אני יכול להתחבר לזה. כן, מבחינה טכנית זה כן, יש לזה איזשהו תחכום שאני לפחות... אז אנחנו מנסים לשמור על עבדים, זאת אומרת, זה אף פעם לא יראה, איך להגיד, התחכום הזה יבוא רק בגלל שזה משהו שהוא נעים לאוזן, לא מתוך אילוצים כאלה של... כן, כן. איך להגיד, להוכיח את עצמנו על הכלים שלנו. ברור. טוב, אתם כבר הוכחתם את עצמכם
בלהקות אחרות, אז אולי קצת ירד מכם לחץ במובן מסוים. אתם יכולים לעשות את זה באמת בשביל הכיף. כן, אני חושב ברמה הזאת של ההבעה העצמית של כל אחד, פחות מחפשים את הווירטואוזיה הזאת כמו במטאל, ויותר מחפשים את מה שנוצר מהביחד. זאת אומרת, את הקסם הזה שנוצר כשמנגנים כולם ביחד, ולמרות שכל אחד מנגן משהו שהוא מאוד מאוד פשוט, אז ביחד נוצר איזה שלם שהוא מאוד גדול. כן. אוקיי, אתה רוצה לספר לי אולי הדרך שבה התחברתם? איך... אני ראיתי פשוט גם בקליפים שלכם הרבה מאוד נגנים. כן. כאילו, בכל רגע נתון. איך אתם מתחברים, כאילו, האנשים? איך אתם מגיעים אחד לשני? בעצם הגרעין החזק של ההרכב עכשיו זה חמישיית כלי מיתר שהתחילה לעבוד באמת לפני שנתיים, שזה אני ועידן אפשטיין שהקמנו את ההרכב הזה לפני 7 שנים. אנחנו חברים, כמו בעצם כל החברים בהרכב, אנחנו חברים דרך להקות מטל ופאנק שניגענו בהם. מכירים אחד את השני מהסצנה של המוזיקה האלטרנטיבית הזאת כבר הרבה שנים. ככה, תוך כדי שאנחנו עושים את הדבר הזה, אנחנו תמיד מכניסים עוד ועוד אנשים לתוך המעגל, לכל הזדמנות שיש לנו לנגן עם עוד מוזיקאי על כלי חדש, או פשוט בן אדם שהוא חדש והוא מגניב, אז אנחנו מביאים אותו, והשאיפה היא כל עוד זה עושה איזשהו היגיון כלכלי, והבמה מספיק גדולה, אז פשוט להמשיך להרחיב את ההרכב ואת הצליל שלו. בסוף תגיעו לגודל של תזמורת. כן, ושם אנחנו רוצים לקחת את זה, באמת לא הופעה של 30 נגנים. באמת? זה חל גדול, כן. אוקיי. זה החלום, אבל איך להגיד, בשנתיים האחרונות הופענו בעיקר בפורמט כזה של חמישיית כלי מיתר, לפעמים עם עוד נגן פרקשן. ממש לאחרונה הצטרף אלינו עומר אשנו, שהוא כנר מחונן, ובעצם ב-12 לספטמבר, ביום שישי, אנחנו מנגנים הופעה עם 8 נגנים, שזה כל החבר'ה שסיפרתי עליהם עד עכשיו, פלוס קייטי דניאלסון, שהיא זמרת נדירה, ששרה בתקליט הראשון של הלהקה, זה ב-2009, והיא באה במיוחד מניו יורק לעשות את ההופעה הזאת, והיה מאוד מרגש. אוקיי, כן, בהופעה הזאת אני הולך להיות. נפלא. אז בהקשר הזה, אם יש לכם, לאיפה אתה חושב שאתם תתקדמו מכאן? אם יש לכם איזה שהם רעיונות? יש לנו אין סוף חלומות בשביל ההרכב הזה, באמת אנחנו... ספר לי קצת אם אתה רוצה. שיכול ללכת ככה עד הסוף. בעתיד הקרוב אני יכול להגיד לך שאחרי ההופעה הזאת אנחנו מיד ככה נכנסים לעבודה במרץ על להקליט את האלבום השני. שזה אלבום שיציג את ההתפתחות של ההרכב, שבזמנו מנה 5 נגנים ועכשיו הוא כבר 8, ושייגע בעוד פינות חדשות של מוזיקה, שאם אמרת קודם קאנטרי, אז הוא בטוח יברח מזה הרבה יותר מאשר האלבום האחרון. אוקיי. אתם ממשיכים לעבוד על הז'אנרים שמהם הגעתם? כלומר, אתה, אחרים? כן, זאת אומרת, אני עדיין פעיל בטסט, יש לנו המון הופעות באירופה בחודשים הקרובים. חוץ מזה, הפוצי של לוסי זו להקה שהיא פעילה, ואני מחליף שם בתור גיטריסט בכמה הופעות בחודש הקרוב. כן, כולם עדיין ככה נוגעים גם במטל, גם בפאנק, בכל הזדמנות שיש לנו. כן, אבל כרגע אוסטוק זה משהו גדול וזה ממש קסום שקורה בחיים של כולנו. אוקיי. יש איזשהו משהו שאתה רוצה להוסיף, ככה לספר, אולי איזו אנקדוטה, משהו למי שישמע את המוזיקה שלכם? קודם כל שאפשר לשמוע את המוזיקה שלנו בחינם דרך האתר שלנו, oslookfamily.com. אוקיי. וגם להוריד את המוזיקה שלנו משם, או בתמורה לכסף או בתמורה לפוסט ברשת החברתית האהובה עליכם. אוקיי. זהו, יש הרבה דברים ממש מגניבים שקורים על ההקה עכשיו, וכדאי פשוט להישאר מעודכנים דרך הפייסבוק ודרך האתר שלנו. אוקיי. זהו, ואני אשמח לראות את כולם בהופעה. 100%.
תודה רבה לך אביטל, המון בהצלחה. להתראות. ביי. ביי ביי.